אנרגיה כימית של החומר של הנר עם החמצן מחממת מומרת לחום שמחממת את המים שעוברת למים ויש לך אנרגיית חום בנר שעוברת למים אז יש לך אנרגיית חום במים שעוברת לעדים אז יש לך אנרגיית חום בעדים שמומרת לתנועה כפקק אף עוברת ומומרת לאנרגיית תנועה ומניעה את כל התותח עדים שעוברת לגלגלים ואז יש לך אנרגיית תנועה בגלגלים אז יש לך כאן גם המרות וגם מעברים לפעמים זה רק מעבר ולפעמים זה מעבר והמרה איזה מעברים? תגידי את מהנר למבחנה זה מעבר נכון? מהמבחנה למים זה מעבר מידי המים לפקק זה מעבר מהפקק לגלגלים זה מעבר המרה זה כשהסוגים השונים משתנים לאורך הדרך אז לפעמים יש לך המרה ומעבר ולפעמים יש לך רק המרה או לפעמים יש לך רק מעבר ואין המרה, זאת האנרגיה רק היא עוברת מגוף אחד לגוף שני.